מאוד שמחתי על האופן שבו מר חגואל סיים את דבריו, כי זה לא זה העניין. שמעתי את הדברים, רוב קשב, הדברים שנאמרו, כולם חכמים, כולם נכונים, כולם יודעים את התורה, וכולם התייחסו לסימפטום ולא לבעיה. לכן שאלתי אם יש תאריך שבו אנחנו יודעים שהתופעה החלה להתעצם, כי אולי כך נוכל להבין מה שורש הבעיה. וצריך להבין עניין מאוד עקרוני ומהותי. מאז הקמתה של מדינת ישראל, ההיסטוריה היהודית החלה להיכתב בירושלים. היא לא נכתבת בווילנה ולא בלובלין, לא בוורשה וגם לא בניו יורק. ההיסטוריה היהודית נכתבת בירושלים וביתר שאת מאז מלחמת ששת הימים. אנחנו הפרצוף של עם ישראל. אפשר להאשים את אבו מאזן בכתיבת ספרים אנטישמיים, וזה יהיה מאוד מאוד נכון, אבל גם אם אבו מאזן יעלה מהעולם, האנטישמיות לא תעלה מן העולם. אפשר גם להוסיף עוד כהנה וכהנה, מה אתם רוצים על הספרים האנטישמיים? אבו מאזן הוא האיש ששלח את המרצחים שרצחו את הספורטאים במינכן. נו, אז מה? אז הוא אשם באנטישמיות? לא. הוא בסך הכל הסימפטום. הוא הצורה שבה האנטישמיות באה לידי ביטוי. אם אנחנו נמשיך לרוץ אחר העלים ולא נתייחס לעץ, או אחרי היתושים ולא נתייחס לביצה, אז את הבעיה לא נפתור. ולכן חשובה מאוד הייתה הסיומת של מר חגואל, ואני מיד אתייחס לעניין. אני פותח ציטוט. בפעם הראשונה הרגשתי שאני יכולה לצאת מהבית שלי עם המגן דוד, במקום בתוך החולצה, מחוץ לחולצה, וללכת בגאווה ברחוב. בפעם הראשונה. וחשוב מי אמרה לי את המשפט הזה. אמרה לי את המשפט הזה יהודיה אמריקאית משיקגו לאחר מלחמת ששת הימים. זה לא היה בפולין, זה לא היה באיזה מדינה מפחיד, אפילו לא בצרפת, בארצות הברית של אמריקה, בשיקגו. מה שגרם לכך שהיא יכולה הייתה להסתובב ולהזדהות כיהודיה, הוא בדיוק הנקודה הזו, הגאווה הלאומית, שהחלה מפה, ממדינת ישראל. כלומר, יש קשר עמוק מאוד בין אותה גאווה לאומית לתחושת הביטחון העצמי, הנחישות הלאומית, הגאווה הלאומית, הביטחון בצדקת הדרך שמשודרת מכאן ממדינת ישראל, כלפי האנטישמיות או החוסר האנטישמיות בעולם כולו. זה המפתח, המפתח הוא בידינו, בידי מדינת ישראל. אין לנו מה לרוץ אחרי אנטישמיות בכל העולם, יש לנו לחקור ולדרוש את התנהגותנו כאן בארץ ישראל. ואני אסיים במשפט אחד. בוודאי לא לכולם יהיה קל באותה מידה לקבל אותו, אבל מה אנחנו רוצים מכל האנטישמים בעולם? אם רק שלשום קיבלנו החלטה לשחרר 104 רוצחים של יהודים. תודה רבה.